מעשה היה בחולה שהלך אצל הרופא וקיבל מהרופא מרשם לתרופה. מחלה, הייתה מחלה משמעותית. מגיע החולה אל הרוקח בבית המרקחת, הרוקח מסתכל במרשם ומוציא את התרופה המתאימה, מניח אותה ככה על הדלפק או בקופסה, כמו שהם עושים, מניח אותה ככה ואומר לו, התשלום לתרופה הזאת 250 שקל. כנראה שהתרופה הזאת היא לא בסל התרופות, קצת יותר קרה. החולה הזה קיבל פיק ברכיים. היה לו 50 שקל בכיס, וגם בבית לא היה לו יותר, ואת התרופה הוא היה צריך. אז הוא לא היה אדם ישר. התחיל לחשוב איך אני משיג את התרופה בלי לשלם. אז הוא, אל תגידו שאני מלמד בשיעור דברים כאלה, כאילו, אבל זה היה מספר לכם מה שהיה. הוא אמר לה, רוקח, אני רואה שם את הסוג ההוא של המדרסים, מעניין אותי, בוא נראה מה זה, זה מדרסים בעיצוב עצמי כזה. אז ההוא לקח סולם ומטפס לקחת את זה, והוא לקח את התרופה וברח מהחנות. זהו. מתחיל לקחת את התרופה, והוא מרגיש בחילות. ממשיך הלאה לקחת, הקאות. ממשיך הלאה לקחת, הגיע למיון. ואז התברר שהתרופה לא הייתה התרופה הנכונה. איפה הייתה הטעות? הרופא כתב את התרופה הנכונה, אבל הרוקח התבלבל. וכאן מיודענו הישר התחיל לחשוב איך הוא יכול לעשות פה קופה על הרוקח. רק רגע, סליחה ידידי, אני גנבתי תרופה ועליי לשלם 250 שקל, אשלם. אבל לך מותר בשביל 250 שקל לתת לי תרופה של סכנת חיים? אתה עשית את מלאכתך רמייה, הצגת את התרופה הלא נכונה. ומה אומר הרוקח? מה זאת אומרת? אתה גנבת אותה. אומר לו החולה, אני גנבתי, נכון. אתה היית מסתכל עוד פעם במרשם ומשנה את מה שהנחת על הדלפק? אני רואה, אני אראה לך במצלמה, אתה שם וגמרנו, אתה אף פעם לא מסתכל עוד פעם במרשם. אף אחד לא מסתכל עוד פעם במרשם. אז אומר לו הרוקח, מה זאת אומרת? אבל אתה לא שילמת, מה אתה עוד תובע? אז הגנב הזה היה חריף. אני אומר, הרבה פעמים אנשים רשעים, אם הם היו מנצלים את הכישרון שלהם, אז הם היו תלמידי חכמים גדולים. הוא אומר לו, בוא רגע נעצור, ואני אספר את הסיפור בצורה אחרת. תקשיבו, יש היגיון במה שהוא אומר. הוא אומר, ואני אספר את הסיפור אחרת. תאר לעצמך שאתה הצבת לי את התרופה, אמרת לי, זה התרופה שלך, ואני מסתכל, ואתה אומר לי שזה עולה 250 שקל, ואני אומר לך, אין לי כסף, אני לא משקר, אני אומר לך, אין לי כסף. ואחרי שאתה שומע שאין לי כסף, אז אתה אומר, טוב, אני לא יכול לתת לך, זה לא בית מרקחת שלי, אני לא יכול לתת לך תרופה בלי כסף, אז נחזיר חזרה. ואז אני אומר לך, טוב, טוב, תן לי רק את התרופה שאני ארשום את השם שלה. יש לנו בשכונה גמח תרופות, זה תדעו, אצל החרדים גם יש גמח תרופות. כל מי שיש לו שאריות של תרופה שם שם, ואז בא בן אדם, אומר, נתקעתי באמצע הלילה, התרופה הזאת חסרה לי, נותנים לו. ואני אלך לגמח התרופות, אני אשאל אם יש להם את התרופה הזאת, ואני אשתמש. ואני רשמתי את השם, הלכתי לגמח התרופות, הייתה להם חבילה שלמה, חדשה, שמישהו לא היה צריך, ואני השתמשתי, ורחמנא ליצלן, הגעתי למיון בגללך. מה היית אומר לי אז? לא גנבתי ממך כלום, אבל גם לא מכרת לי כלום, אבל יש משהו אחד שכן נתת לי. נתת לי בעצם זה שהנחת את הקופסה, נתת לי ייעוץ, ואני אסביר לך מה קורה פה. הרוקח יש לו שני תפקידים, יש לו תפקיד למכור תרופות, אבל יש לו גם תפקיד להתאים בין המרשם, הוא יודע לקרוא את הלטינית של הרופאים, להתאים בין התרופה שכתובה על הדף לבין התרופה שנמצאת על המדף, זה חלק מהתפקידים שלו. את הכסף הוא מקבל אומנם רק כשקונים את התרופה, אבל בכסף הזה גלום גם ייעוץ. אבל אם הוא נותן את הייעוץ בלי לקנות את התרופה, הוא לא לוקח כסף. גם אתה לא לקחת כסף, אמרת לי זוהי התרופה, נתת לי את השם של התרופה ואת הכסף לא לקחת.
בחושן משפט, בסימן שין וב, נפסק, שכשאתה ניגש לאדם שהוא אומן, הוא בעל מקצוע, למשל, הוא מומחה לשטרות, האם הם מזויפים או לא, או שהוא יועץ פיננסי להשקעות, או יועץ משכנתאות, ואתה פונה אליו בתור איש מקצוע, ואתה אומר לו, תייעץ לי. אומרת ההלכה שאם שילמת לו וההצעה שלו התבררה כהצעה לא טובה, הוא חייב לשלם לך. מה יהיה כאשר לא שילמת? אז אם אמרת לו, אני סומך עליך, כיוון שהוא איש מקצוע, הוא לוקח אחריות עד שהוא לא אומר, אל תסמוך עליי. כשבאים לרוקח ושואל, ונותנים לו מרשם של רופא, אין פה שום שאלה שיש פה את הכלל עליך כסמיכנה, עליך אני סומך. זאת אומרת, אתה קורא את מה שכתוב במרשם, אני לא מבין בזה ולא כלום. אתה צריך להגיד את האמת. אז אמנם לא שילמתי לך, הרי גנבתי את התרופה, לא שילמתי, אז נכון, לא שילמתי על התרופה, אבל ההצעה שלך היא הצעה, וההצעה שלך, אתה צריך לקחת אחריות על ההצעה שאתה נתת, עד כאן הסברו של הגנב. אתם שואלים אותי האם הוא צודק בהיגיון שלו? רק בתנאי אחד, אם באמת לא מקובל, וגם ברור שהרוקח הזה לא היה בודק שוב במרשם, האם זה התרופה של המרשם הזה? כי לפעמים הוא לוקח עוד פעם את המרשם כדי לבדוק כמה פעמים ביום, כי הוא רושמים על הקופסה פלוס שלוש, פלוס יום, פעם אחת, פעם, איזה מינון, כדור שניים, כדור וחצי, לפעמים הם מסתכלים שוב. אבל אם הוא כבר רשם את הכל על ה... רשם את הכל על הקופסה, זאת אומרת שהוא כבר מנוי וגמור שזה מה שזה, את זה הוא הולך לשים בקופה ועם זה לשלם, אז יש באמת לגנב הזה איזושהי טענה. וכאן אני מגיע להמשך הדיון, שאחד הדיינים בא ואמר שהוא חושב שבכל זאת, עם כל ההופעה המרשימה של הגנב, עם כל זה הוא חושב שאי אפשר לחייב את הרוקח. ומה היה הנימוק שלו? נימוק מעניין ביותר. הגמרא במסכת בבא קמא בדף מ"ז אומרת, אני הולך להגיד, עכשיו אני הולך להגיד, ההסבר... מה רוצה לדרוש מהרוקח? כל האשפוז וביטול ימי עבודה, וכן, כל הכל. עכשיו, מה פה החידוש שאותו אחד רצה להגיד? הוא חידוש נפלא. הגמרא אומרת שאם אדם לקח רעל ושם אותו בפני בהמת חברו והבהמה אכלה את הרעל ומתה, אז הגמרא פוסקת, האדם הזה פטור מדיני אדם, חייב בדיני שמיים כמו גרמה, הוא גרם נזק לבהמה אבל הוא לא חייב. למה? משפט מעניין מאוד, היה לה שלא תאכל. סליחה, זה כאילו בפשט, זה כאילו ככה. אני שמתי לה רעל, אני הכנסתי לה בפרעל, הזרקתי לה רעל, היא באה ולקחה אותו. אז מה אתה רוצה ממני? אמר אותו דיין, אותו איך אומרים, גנב מנובל, נכון, אני טעיתי, אני הרוקח טעיתי, כתבתי לך תרופה שאינה נכונה, אני הכנסתי לך אותה בפה? היה לך שלא תוכל? יכלת לברר אצל עוד אחד, יכלת לזה? זה לא קשור אליי. אם אני הייתי, יש פעמים שרופא, רחמנא ליצלן, נותן זריקה בטעות, או מינון בטעות, זהו, הוא עושה פעולה בידיים. אבל כשאני נותן לך תרופה, שם לפניך, ואתה הוא זה שלקחת אותה והכנסת אותה לתוך הפה, איך אפשר לחייב אותי? מה השייך? זה לא מתחיל בכלל. זו הייתה הטענה של אותו דיין. אז אני אמרתי לו, ידידי וחביבי, אהובי ויקירי. והוא לא דיין חבדניק. אני רוצה להראות לך עכשיו איך פושטים הלכה מתוך ספר סיפורים. אבל לא ספר סיפורים של בן אדם פשוט, ספר סיפורים של צדיק. אז הוא אומר לי, הלכה, סיפורים, צבי בזונדר זכן, איך אתה יכול לפסוק? אמרתי לו, יש ספר אצלנו בחב"ד שנקרא ספר הזיכרונות. הוא אומר לי, או, ספר הזיכרונות אני גם קראתי כשהייתי ילד.
טוב, אמרת לו, ספר הזיכרונות של הרבי הרייץ, בחלק הראשון בלשון הקודש, בעמוד 260. שם הוא מספר על יהודי אחד פשוט שבפשוטים, ששמו היה זבולון בנימין, והוא בין כל המומחיות הטבעיות שהפרקטיות שהוא רכש, היה לו מומחיות בריפוי בהמות, בקר, כמו וטרינר של הימים ההם. בכלל לא פשוט. מבחינה לימודית, הם לומדים כמו רופא ואולי יותר. אבל הוא, מפני שהוא היה איש, כן, הוא היה איש שדה, ומתוך זה הוא במשך השנים היה פשוט, הוא לא ידע לקרוא, ממש יהודי פשוט. והיהודי הזה שם מתאר, שם היה מגיפה של בהמות, והביאו אותו, והוא ידע איזה עשב לתת להם כדי לרפות אותם מהזה. ואז הוא הסביר, יש שם קטע של הסבר ממנו, וההסבר אומר כך, שבעלי החיים, הפרות, יצר להם הקדוש ברוך הוא חוש טבע, שהם תמיד ייקחו רק מה שטוב להם ובריא להם. הם לעולם לא ייקחו עשב מורעל, משהו שלא טוב, הם לא ייגעו בו, הם יש להם חוש, הם לא ייגעו בזה. פעמים בודדות קורה שהם טועים, וזה כתוצאה גם כן מזה שהאדם בלבל אותם, כתוצאה מזה שאולי הם אכלו מאכלים שלא טבעיים להם, אז משהו ישתבש להם בסיסטם, ואז הם יכולים לקחת גם אוכל שלא מתאים, אבל גם אז יש להם חושים שבדרך טבע הם יפנו מיד לסוג שלישי של עשבים, שהוא מנטרל את זה. ככה הוא מתאר בתור מומחה. אמרתי לאותו דיין, מי אמר שהפשט בגמרא של מה שאתה למדת, היה לה שלא תאכל? מי אמר לך שהגמרא התכוונה למה שאתה מסביר? כי המפרשים לא אומרים כלום, רש"י לא אומר כלום. מי אמר לך שהיה לה שלא תאכל פירושו, אני הכנסתי לה בפה? אני לא הכנסתי לה בפה. לא, היה לה שלא תאכל. זה יתרון הבעלי חיים על האדם. יש לה הרי חושים טבעיים, כמו שאני מראה לך פה בספר, שהיא לא תיקח מה שלא טוב לה. אז יכול האדם ששם את הרע לבוא ולומר, אני שמחתי על החושים הטבעיים שלה שהיא לא תאכל. היה לה שלא תאכל. ידידי וחביבי, האם על בן אדם אפשר להגיד היה לו שלא יאכל? כמה אנשים אנחנו מכירים שהם אוכלים אוכל שטיבלו אותו היטב, אבל הוא כבר לא טוב מבחינה של מה שנקרא ישן. במסעדה הוא אכל, אבל זה כבר ישן. והוא חוזר הביתה והוא מקיא. למה אנחנו לא נגיד היה לך שלא תאכל? משום שהאדם אפשר לו להתבלבל בעורה בקלות. אין לו את החושים שיש לבעלי החיים. אנחנו רואים את זה בכלל, כשאתה לשים גור חתולים על השולחן, והוא יגיע לקצה השולחן, הוא לא ייפול למטה, הוא יעצור. תשים תינוק על השולחן, הוא ייפול, ולא רק בן יומו ייפול, גם בן שנתו ייפול. ואילו חתול כמה שעות אחרי שהוא הומלט, שים אותו על השולחן, הוא לא ייפול מהשולחן. יש להם חושים. ככה אני מפרש את הגמרא, אמרתי לו, היה לה שלא תאכל. ולפי זה יש הבדל בין האדם לבין הבעלי חיים, ולעניות דעתי אי אפשר בכלל לבוא ולהגיד שאחרי שהרוקח נתן לי מרשם, שאני אלך ואתייעץ עם עוד אנשים ואני אשאל האם צריך לקחת או לא לקחת. אין דרכם של הבריות להתנהג ככה. וגם אתה רוצה שאני לבד יוכל להבחין? אי אפשר להבחין. יכול להיות שאנחנו נאמר, למה המשכת לקחת? ואז חלית יותר ימים. ואז הרוקח יגיד, אני לא אשלם לך על עוד ימים, אלא רק על היום הראשון שאתה בגלל הכדור הראשון ולא בגלל הכדורים האחרים. אבל זה כבר נושא שאפשר לדבר עליו. אבל לבוא ולהגיד לי, היה לא שלא יאכל, אני לא מקבל את זה כלל ועיקר. אני מקווה שאתם מסכימים איתי בעניין הזה.